בוקר טוב לכם ממשכן הכנסת בירושלים, שבוע טוב, היום השישי לתשיעי, כן, שישה בספטמבר 2020, י' ז' באלול תשפ'. אלה הכותרות המרכזיות של הבוקר. ברקע העלייה החדה בשיעורי התחלואה שנרשמה בשבוע שעבר וחציית רף 1,000 המתים מקורונה, החל ממחר, יוטלו מגבלות חמורות על בין 8 ל-10 יישובים שיוגדרו אדומים בוהקים. מגבלות אלו יוטלו גם על 20 יישובים נוספים שברשימת היישובים האדומים. הגיבוש הסופי של הרשימה ושל החלוקה בין סוגי הערים יתקבל היום, אך כבר כעת נראה שהכניסה ליישובים האדומים בוהקים תיאסר, וכך גם היציאה מהם. רק עסקים לממכר מזון ותרופות יישארו פתוחים באותם יישובים, ומערכת החינוך תמשיך להיות סגורה, למעט גני ילדים וחינוך מיוחד. על התושבים תוטל מגבלת תנועה של 500 מטרים מהבית. ביתר היישובים האדומים יוטל סגר לילי בלבד. מערכת החינוך תישאר סגורה ורק עסקים חיוניים יישארו פתוחים. אלפי מפגינים פקדו אמש את כיכר פריז שבקרבת מעון ראש הממשלה, במקביל גם בקיסריה ובגשרים ובצמתים ברחבי הארץ. הפגינו אלפי אנשים נגד הממשלה והעומד בראשה. בירושלים המפגינים פרצו את המחסומים, וסמוך לשעה 1:30 החלה המשטרה בפינוים. 12 מפגינים נעצרו, ביניהם ילד בן 13. פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, התייחס להפגנות ואמר כי לתפיסת משרד הבריאות, ההפגנות ההמוניות הן בגדר סכנה, וזאת ללא הקשר פוליטי. כך נאמר. מזג האוויר אחרי יומיים, או ימים חמים במיוחד, גם יומיים, עם שיאי טמפרטורות שנשברו בכל רחבי הארץ, גם היום מזג האוויר יישאר דומה, ולצד ירידה נוספת בטמפרטורות, ימשיך להיות חם מהרגיל עד שרבי ברוב אזורי הארץ. בימים הקרובים, הטמפרטורות צפויות להמשיך לרדת מעט, אך עדיין יורגשו עמסי חום כבדים עד קיצוניים בכל רחבי הארץ, עד לסוף השבוע לכל הפחות. במהלך סוף השבוע האחרון טיפלו צוותי מד"א ב-229 בני אדם שסבלו מפגיעות חום. 3 מהם נפגעו באורח קשה ממכת חום, כולל צעיר בן 19 שחגג במסיבת טבע באזור נחל פורה, ולאחר מכן פונה תוך כדי פעולות החייאה לבית החולים סורוקה, שם נקבע מותו. פותחים איתך, יניר קוזין כתבנו, שלום. בוקר טוב. טוב, העניין הוא כזה, יכול להיות שהיה נכון יותר לדבר על הקורונה. עכשיו הנה השר אלקין וגלי צהל אומר שהפרופסור גמזו מתנהל בפופוליזם וצביעות. אז אולי נאמר משהו על היחס של הפוליטיקאים שלנו לגמזו רגע לפני שנעבור לענייני יש עתיד. מה אתה אומר, יניר? כן, אני חושב שאתה צודק, עידן. בוא נאמר כך, מלכתחילה התפקידו של הפרויקטור היה תפקיד קשה. כבר שמעתי כמה פעמים את המשפט, גמזו יוצא מתפקיד שבה רבה שלא מכניס את עצמו אליו, וזה כדי ללמד אותך אולי באמת על הקושי של התפקיד הזה, אבל נראה שהפוליטיקאים באמת לא מקלים עליו. אין ספק שגמזו מקבל החלטות לא נעימות למגזרים כאלה ואחרים. הבוקר שמעתי בגלי צהל את השר זאב אלקין, אומר שהוא גמזו מתנהל בפופוליזם. שמענו כמובן את האמירות של ליצמן על כך שגמזו צריך להתפטר, או שנתניהו צריך להתפטר אותו, כולל ההתקפה בעיתונות החרדית על ההחלטות שלו, בעיקר בעניין אומן, וגם בעניין הערים האדומות שהזכרת קודם. אם אני עומד במקום שבו אני עומד, זה נראה כמו עניין של זמן, עידן, עד שגם גמזו יגיד תודה, אבל לא תודה. מקורביו, שאנחנו משוחחים איתם גם כאן בערוץ הכנסת מפעם לפעם, אומרים שהוא איש נחוש, שאיננו נשבר בקלות. נראה כמה הוא יוכל לעמוד בזה, כי נראה שלאור המצב התחלואתי, בנוסף להתקפות עליו, לא נראה שיש לה הרבה סיבות להישאר, אבל אולי כן. זה מסתמן כמשהו נכון. אגב, הבנתי שבאיזשהו מקום נאמר שבאוקטובר הוא חוזר, או נובמבר הוא חוזר לאיכילוב. אני לא יודע, אני צריך לראות את זה במבחן המציאות. בואו נלך עכשיו לסיפור של יש עתיד. אופר שלך כנראה הולך עם הסיפור הזה עד הסוף, ואתמול הוא גם מפרסם מתווה שלך לפריימריז. זה דבר חדש ביותר בכל הקשור ליש עתיד. כן, בהחלט, עידן. אתה רוצה שנאמר אולי מילה לפני כן גם על העובדה שהממשלה עצמה... ודאי. כן, מלבד ההתקפות על הפרויקטור, גם לא ממש מתפקדת בפני עצמה. אומנם ישיבת הממשלה כן תתקיים היום, מדהים שאנחנו צריכים לומר את זה כחדשה, היא לא תתקיים היום, סליחה, היא תתקיים השבוע, ביום שלישי. היום היא לא תתקיים, היא תתקיים ביום שלישי. יהיה לה נושא אחד שקשור לתקציב המדינה, בעיקר דברים שאושרו וצריכים לקבל אישור ממשלה, לא התקציב הגדול של 2021 שכרגע לא דנים בו. מה שכן, ועדת השרים לענייני חקיקה, ועדה חשובה מאוד, היא לא תתכנס היום,
עוד פעם חילוקי דעות בין הליכוד לבין כחול לבן. דרך אגב, אחת ההצעות שהייתה מונחת, אחת מתוך שתיים סך הכל, הייתה אמורה לעצום סוף לניצול של קשישים על ידי מוקדים טלפונים, הצעה של מרב כהן ואמיר פרץ. אז אין הסכמה על העניין הזה, הצעת חוק של הליכוד בכחול לבן לא מסכימים, אז שם זה משותק. אז אנחנו, מה שנקרא, חדשות ישנות. לגבי יש עתיד, שם דווקא יש תזוזה מעניינת, אז אם חשבנו שאופר שלך אולי יניח לענייניו, לענייני הפריימריז, אז לא, זה לא קורה. הוא דורש בחירות מקדימות לרשות המפלגה, והוא שם דגש על כך שמדובר ברשות המפלגה ולא לרשימה, והוא טוען שאותן בחירות מקדימות צריכות להתקיים בין ה-1 ל-15 בדצמבר. זה כמובן כשאתה לוקח בחשבון שב-23 בדצמבר פג תוקף הערכת חייה של הממשלה הזאת, ונדמה שנלך אולי לבחירות. אופר שלך מציע להקים ועדה בראשות שופט בדימוס, שהוא יעקב, שתעקוב אחרי הליך הבחירה, והנה הקטש הגדול עידן. אופר שלך אומר, צריך לקיים כאן פריימריז פתוחים. מה הכוונה? כל אדם מן היישוב יוכל לבוא, להירשם ולהצביע בעד מי הוא רוצה לראות. בלי חברות ובלי תקופת הכשרה, וראינו בדיוק לפני שנייה את השקופית עם המתווה, כלומר, כל אדם יכול, והוא גם לא חייב להצביע ליש עתיד, הוא יכול פשוט להשפיע בבחירות הללו, זה מעניין. נכון, במתווה של שלח צריך אותו אדם למלא טופס שיש לו כמובן תוקף משפטי, ובו לטעון שאיננו חבר באף מפלגה אחרת, אתה יכול להצביע למפלגה, אבל אתה לא חייב להיות חבר בה. עוד דבר מעניין, כמו שכתוב באותה שקופית, שגם כל אדם יכול להעמיד את עצמו לבחירה. זאת אומרת, הוא לא צריך להיות אפילו איש יש עתיד, לא אמור להודות בכך שהוא איש מפלגה. מספיק שחודש אחד איננו איש מפלגה, יכול להעמיד את עצמו לבחירה. תראה, נדמה שלפחות על פי המתווה הזה, אופר שלך הולך לאימות עם יאיר לפיד, לא לאיזשהו מסע ומתן להגיע בסוף לבחירות מקדימות. יאיר לפיד, כמו שאנחנו מכירים אותו, לא יסכים לדבר הזה לעולם. זה לפרוץ לגמרי את המסגרת המסוגרת, צריך להגיד, של יש עתיד בפריימריז פתוחים, כך שנראה שזה הולך לאימות פחות לפריימריז. טוב, אנחנו נמתין. מי שעקב אחרי פרשת מסי, בורפקס, בורפקס זה השיטה שנהוגה בספרד, אם אתה רוצה להודיע הודעה רשמית, אני לא מסי מבקש לעזות ברצלונה, זה כאילו הפקס הנוטריוני, אז נדמה לי שאם אתם רוצים ללכת לשתית, תבואו בורפקס בגרסה הישראלית, תביאו מסמך משפטי, והדברים... בוא נגיד שהשקיפות של הפקס של מסי והתוקף של הפקס של אותם אנשים כנראה שווה אותו דבר. תראה, הוא החליט להישאר בסוף. לא רצה ללך לבית משפט. נראה עד כמה אופר שלך ילך עד הסוף נגד המפלגה שלו, שיגיד בסוף, טוב, אני לא רוצה לחכה לתחנה הבאה. אבל נראה לי ששלך בניגוד למסי הולך עם זה עד הסוף עכשיו. ככה זו התחושה לפחות. אלא אם כן יש פה הצגה ענקית כדי להראות דמוקרטיה, לא נראה לי. זה מחזמר ברמת ברודוויי. כן. אגב, הסקר אתמול בחדשות 12 מאוד מפרגן לשלך, מכיוון שהוא נותן לו 13 מנדטים, וליאיר לפיד 15, אז מצד אחד יש צניחה של יש עתיד במספרים, אבל מצד אחר שלך בפער קטן מלפיד. כן, זה מדהים, ואתה יודע מה, גם מה שיותר מדהים זה שהמנדטים האלה, אחד מהם לפחות, מהשניים שנופלים מלפיד, הולכים לאביגדור ליברמן. שזה אומר לך שבעצם יש אלקטורט לא קטן ימני שיושב ביש עתיד וחי בשלום עם יאיר לפיד שמכנה את עצמו חלק מהמחנה הלאומי. כך שבאמת נדמה לפחות שכשאופר שלך ייקח את זה, אז הוא יכול באמת להביא את המפלגה לצד שמאל, אבל צריך להזכיר, הסקרים בדרך כלל למועמדים חדשים, הסקרים הראשונים הם המחמיאים ביותר, לך ושאל את אורלי לוי אבקסיס. כך שיגידו מי שיגידו, מכאן הוא יכול רק לרדת, הוא כמובן ניתן שמכאן הוא יכול רק לעלות. והשאלה הגדולה, מה רוצה יש עתיד? אם יש עתיד ואנשיה רוצים להפיל את נתניהו, אז יכול להיות שדווקא הקריצה לימין כולל אפשרות של ריצה משותפת, ואני לא ממציא כאן שום דבר, מכיוון שזה עומד מאחורי הקלעים על הפרק. למשל, לפיד, ליברמן, אולי גם בנט, זאת אומרת, לא בטוח שאם בנט בכזה אלקטורט גבוה, אז זה יקרה, אבל הכוונה היא שאם חשוב לאנשים האלה להפיל את נתניהו, אז יש קונסטלציה אחת. ואם חשוב להם שמאל ימין, אז יש קונסטלציה אחרת. זה מאוד תלוי על מה ילכו בבחירות ככל שהם תהיינה בקרוב. נכון, אם תרצה קואליציית הנוקמים. כן, כן, כן. תודה רבה. יניר קוזין, תודה רבה. טוב, עכשיו לבני ברק, שהיא חלק מרשימה של ערים אדומות, שלא אומר בוהקות, שיש להם חשבון כנראה עם גמזו, ולא רק איתו. מעניין אם זה בצדק או לא, אנחנו מבקשים לברר איתך, יעקב וידר, יושב ראש סיעת הליכוד בעיריית בני ברק, שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. פרסמת פוסט לקראת סוף השבוע, שבעצם מוחה על ההתנהלות. ספר לנו, מה הכי מעצבן אותך?
תראו, זה, קודם כל לא מעצבן אותי, זה צריך להסתכל על כלל תושבי בני ברק. אנחנו מסתכלים אחורנית על הסגר הראשון שהיה נוראי, טראומטי עבור תושבי בני ברק, ולא הועיל, לא בריאותית, בטח שלא כלכלית, פגע בצורה מאוד מאוד חזקה בתושבי העיר. הסגר שמי שיזם אותו היה השר ליטמן, יזם את הסגר על בני ברק, לא הועיל. בכלל לא הועיל? כלומר, הוא בכלל לא הרגיע את המצב ורק פתיחה מחודשת? כלום? תראה, בני ברק לא ירדה מרשימת, מדירוג, לא בראש, אבל בראשית הערים המובילות, לצערי, בחולי במדינת ישראל, לא עזבה את המקום הזה. מה שקרה אז, צריך להסתכל אחורנית, מה שקרה אז, לאחר הסגר ההוא, הוא עמד איש צבא, אלוף נומה, הוא עמד בראש העיר בפועל, ולמעשה ניהל את המצב הזה. הייתה אז ירידה, והייתה באמת, אז היה טיפול נכון במצב, אבל מאז שאלוף נומה עזב את הניהול של המצב והעיר חזרה לידי הניהול של העירייה, למעשה הייתה קריסה של הסיפור הזה. לא הצליחו לא לטפל, לא בהסברה, לא הצליחו לטפל. אגב, הממשלה העבירה, אני פניתי לשרים באז, בבקשה שיעבירו תקציבים לנושא הזה. מהסברה טופלה בצורה רשלנית, במקום הסברה זה היה יחד, במקום אכיפה הייתה אכיפה, אבל סלקטיבית, לא אכפו בצורה נכונה ואחידה על כלל העיר את הנושא של הקורונה, והייתה ירידה. אתה יכול לראות את המעקב אחר החולי בעיר, החולי בעיר לא ירד, ותמיד היה בצורה מקיפה. אז מה צריך לעשות, יעקב? מה צריך לעשות? במקום, אני צעתי, אני כבר מציע תקופה ארוכה, צריך לקחת את הניהול בידי מי שמנהל כיום את הסיפור, ולהביא אותו לדוגמה לפיקוד העורף. במקום לקחת ולעשות עוד סגר שהוא לא מועיל, צריכים להבין, הסגר לא מועיל, יוכיח הסגר הקודם, הסגר לא מועיל. לוקחים עיר צפופה, עיר הכי צפופה במדינת ישראל, קולעים אותה בתוכו, 210 אלף תושבים, קולעים אותם בתוכו, זה הופך למאגר של... תגיד, אתה בטוח שבני ברק לא ירדה בכלל בעקבות הסגר הראשון? כולם דיברו על מבצע הצלחה, על גן עדן בין חילונים לחרדים, על ניהול מופלא של המשבר על ידי נומה, באמת שזה לא עזר? יקירי, אני מדגיש שוב, במקום הסברה, העבירו כסף, תקציב, במקום הסברה זה עבר ליחץ, וכשעושים יחץ וכשלוקחים יועצי תקשורת הכי טובים בשוק, אז זה עובד, הנה, כולם מצליחים, לא מסתכלים על גרפים, אומרים, הייתה הצלחה מפוארת, לא הייתה הצלחה מפוארת, כי לא טופל נכון, הנושא הזה לא טופל נכון, לא בבדיקות, לא בבדיקות, תושבי בני ברק, אני, משפחה מספרת לי בסוף שבוע, שלקח לה כמעט שבוע כדי לקבל בדיקות, בדיקות, היה לה בן משפחה שלקה בקורונה, יצא חיובי, ולקח להם שבוע, אמרו להם, רק עוד כמעט כשבוע תוכלו לעשות בדיקות, בפינוי למלוניות, בכלל אין מה לדבר. כן. לוקח הרבה מאוד זמן, ובזמן הזה מדביקים את כל בני המשפחה, יש פה משפחות עם הרבה מאוד נפשות בתוך הבית. אבל יעקב, אתה יודע, אמרת פיקוד העורף, ופיקוד העורף זה באמת סיפור מאוד מעניין, כי אמרו את זה לראש הממשלה נתניהו, שיושב ראש המפלגה שאותם אתה מייצג בבני ברק, אמרו לו, עוד בתקופת בנט תן את זה לפיקוד העורף, גם גנץ ביקש, והוא נמנע מלעשות את זה. השד יודע למה, אני לא רוצה לחשוב שזה מניעים פוליטיים, אבל זה היה כבר יכול להיות. שוב, אני לא מסתכל על ההיבט הארצי, אני לא יודע, השיקולים הארציים יכול להיות שהם שונים, אני מסתכל על ההיבט של בני ברק. בני ברק נמצאת בבעיה מאוד מאוד גדולה, ואם לא ייתנו לה פתרון, לא ייתנו לה פתרון, סקר זה לא פתרון. אז במקומי, שר הפנים דרעי היה צריך לבקש מראש הממשלה שייתן לו את הסמכות להציל לפיגולות בבני ברק. השר דרעי, וגם השר ליטמן, השר דרעי היה מופקד על כל הציבור החרדי, על הנושא של הקורונה במגזר החרדי בתחילת פרשת הקורונה, הוא יזם את הסגר הזה הסלקטיבי על בני ברק, אז אני לא, שוב, אני לא בתלונות למי שיזם את הסיפור הזה, אבל אני אומר שוב, הפתרון צריך להיות בנושא הורדת ההדבקה ובניסיון של הגברת הבדיקות והאכיפה והסברה, לא סגר, סגר לא מועיל, העיר היום כבר ככה במצב נוראי, אני לא מדבר על המצב הכלכלי שהוא קטסטרופלי, עוד סקר, שגם יסביק עוד קין, בסקר הקודם תושבים התלוננו שסירבו לקפל אותם לאחר מכן לעבוד אנדבר אחרי עשרת הסגר. זה הפך לעוד קין על התושבים, שלא לדבר על האכיפה האחידה על כל בני ברק. בני ברק היא גדולה, היא לא קטנה, היא 210 תושבים. יש בהם שכונות שאין בהם כמעט חולי. מדוע לקחת את כל העיר, להפוך את כולה לאדומה, אפשר לעשות איתה, גם במקרה קיצון שעושים סגר, אפשר לקחת אזורים שיש בהם חולי ולהפריד אותם מאזורים שלו. אין סיבה לקחת ולהניש את כלל תושבי בני ברק בסיפור שהוא לא הועיל בעבר, כן. הוא בטח לא הועיל. טוב, אז רק לסיום, אני חייב לשאול אותך, האם בכל זאת איתה לסגר, האם התושבים ישתפו פעולה? כי ראש העיר אמר שאין לו כבר מנדט לשתף פעולה עם הסגר. עד כדי כך יהיה מרי?
תראה, לא מרי, תושבי בני ברק הם תושבי שומרי חוק, אף אחד לא יצא נגד החוק, אבל יש כעס אדיר. אני זוכר שפרופסור גמזו נכנס לתפקיד, המשפט אולי הכי חשוב שהוא אמר, אני רוצה להחזיר את האמון הציבורי. כשתושבי בני ברק רואים את ההפגנות המוניות בבלפור, מתקהלים עשרות אלפים, אבל אותם קולעים כגוש אחד בתוך העיר, בניגוד לכל היגיון ובניגוד לכל תועלת, זה הדבר הראשון שקורה, זה פשוט איבוד האמון הציבורי, ולצערי זה מה שפרופסור גמזי מוביל לשם. תודה רבה, נקווה לטוב, יעקב וידר, יושב ראש סיעת הליכוד בבני ברק, תודה. תודה, בוקר טוב. טוב, בואו נעבור לסיפור הזה של השלום הכלכלי המתפתח בין קוסובו לסרביה, ושאנחנו כרגיל מקחפים שם גם. הדוקטור יונתן פריימן נמצא איתנו, והוא מומחה ליחסים בינלאומיים מהאוניברסיטה העברית כאן בירושלים. שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. קודם כל אני רוצה להראות לצופים שלנו שוב את הקטע של נשיא סרביה לא מאמין למראה עיניו, או למשמר אוזניו בעיקר, כשטראמפ מודיע על העברת השגרירות עד חודש יולי. הנה. To move its embassy to Jerusalem in July. That's fantastic. That's a big thing. That's a very big statement. And we appreciate that very much. It's taken tremendous bravery by the president of Serbia and the president of Kosovo, who are with me today, two highly respected people. לא, זה פשוט לא יאומן. המבוכה של הבן אדם. אתה הצלחת, דוקטור פריימן, להבין אגב, כי זה חורך את הרשת, האם מדובר על חודש יולי, או שבכלל הוא לא ידע שהוא מעביר שגרירות לירושלים? אני חושב שמדובר פה על תהליך. בסופו של דבר, מדובר פה על אמירה, גם מצד הסרבים, אפילו לפני האירוע הזה, שיש להם נכונות בסוף להכיר בירושלים כבירת ישראל. האירוע הזה, אם אכן יקרה מתישהו, בהחלט יהיה מאוד מאוד היסטורי, מאחר מדובר פה על המדינה האירופאית הראשונה שתפתח שגרירות בירושלים. אז אני חושב שאנחנו נצטרך לראות מה קורה בהמשך, אבל כרגע הדבר העיקרי באמת זה מה שקורה בין קוסובו וסרביה, שזה גם תהליך מאוד מאוד מיוחד. אז באמת, אני תכף רוצה שתספר לנו, כי זה מאוד מעניין אותי להבין האם זה באמת נחשב שלום, כי הם באמת מדינות שהייתה, זה לא ישראל ואיחוד האמירויות, זה משהו ש... מעניין אם הוא גם יסייע לטראמפ, אבל עוד עניין אחד, משהו על הנשיא הסרבי הזה, כי הוא נראה כאן קלמזי לגמרי, השאלה אם מדובר בדמות איכותית ומנהיגה טובה לארצה. אני חושב שהאירוע הזה, שאנחנו רואים את המנהיגות הסרבית, בסוף פועלת עכשיו לקיים ולחזק קשרים מסחריים עם קוסובו, דבר ראשון, זה מראה שאכן סרבי רוצה לעשות פה מהלך שישפר את ה... אזור, צריך להבין שקוסובו היסטורית הייתה חלק מסרביה, הייתה שם מלחמה ב-99 עם ההפצדות של נאטו נגד בלגרד, אז המהלך הזה שהוא עושה בסופו של דבר גם מראה שיש לו מודעות לגבי הפירות שיכולים לצאת מההסכם הזה עם קוסובו. תסביר לנו עכשיו באמת את הסיטואציה שם, אגב אם הבנתי נכון טראמפ טעה וזה לא נשיא קוסובו שהיה שם אל ראש הממשלה, כנראה שגם אין שליטה יותר מדי בפרטים, אבל תן לנו משהו על החשיבות הזו. הרי זו הייתה מלחמה עקובה מדם, גם הרבה אחרי המלחמה בבלקן והיפרדות יוגוסלביה, ובסופו של עניין הסיפור הזה מגיע לכדי מה? רצו האמריקאים לכונן שלום ואז הבינו שדרך כלכלה זה אולי יצליח לבוא? כן, אני לא יודע אם הייתי קורא לזה שלום כרגע, אבל אין ספק שאנחנו רואים בנייה של שלום. האירוע הזה קודם כל גורם לכך ששני הישועות, המדינה וגם קוסובו, שאגב מוכרת על ידי רוב העולם, ועכשיו ישראל גם מצטרפת לרוב העולם, או לפחות העולם המערבי, ומכירה בקוסובו, שזה אירוע מאוד מאוד ייחודי. אני חושב שחלק ממה שהם רוצים לעשות זה גם לעודד יותר השקעות, גם מצד ארצות הברית, גם מצד ישראל, אני יכול להגיד ספציפית עם קוסובו, הם צריכים הרבה ידע ישראלי גם בהקשר של אנרגיה חלופית, גם בנושא חקלאי. אז אני חושב שהמהלך הזה, ההסכם הזה, בסוף יכול להוביל לכך שיותר ויותר פירות יגיעו גם לקוסובו וגם לסרביה. תגיד לי לסיום משהו על קוסובו והרצון שלה שישראל תכיר בה. היה חשש גדול בישראל מלעשות את הצעד הזה, ועכשיו כחלק מהתודה על העברת השגרירות, או כחלק מהרצון לתמרץ להעביר את השגרירות, או לפתוח שם שגרירות, אנחנו עושים את זה. עד כמה זה עניין שהוא כזה טריקי עבורנו? כן, אתה צודק. כבר שנים קוסובו רוצה שאנחנו נכיר בה. אנחנו צריכים גם לזכור שב-99
אנחנו, בוא נגיד, היינו יותר בצד הסרבי בזמן המלחמה הזאת, ולא בצד של קוסופו, אף על פי שהאמריקנים אולי ניסו לשכנע אותנו לתמוך במהלך שלהם נגד סרביה. מדובר פה על מדינה שהיא ברובה מוסלמית, כמעט 2 מיליון אנשים שם בתוך קוסופו, ואנחנו צריכים גם לזכור שההסכם הזה, הרבה לא יודעים, גם כולל כמה נושאים כגון להגביל את הטכנולוגיה הסינית גם בסרביה וגם בקוסופו. שתי המדינות גם מכירות בחיזבאללה כארגון טרור, אז אני חושב שהמהלך הזה גם יכול לתרום גם לארצות הברית, אבל גם לישראל מבחינת הביטחון. מעניין. טוב, נמשיך ונעקוב אחרי הפרשה הזאת, כיוון שהיא מוסיפה. אני זוכר שנסעתי פעם בלונדון עם נהג מונית קוסוברי שאמר שהם מזדהים מאוד עם ישראל ורוצים בהכרה, אז אני כבר לא יודע מי יותר מרוויח מזה, הפלסטינים כתקדים או אנחנו כאנשים שבסך הכל מאוד מסמפטים אותנו, אבל נחיה ונראה. תודה רבה לך, דוקטור יונתן פריימן, תודה. תודה רבה, בוקר טוב. אגב, העם נקרא קוסוברים, אם תרצו, לא קוסובים, למשל, אם תרצו להשתמש בזה אי פעם. טוב, חוזרים לענייני הקורונה, ואנחנו רוצים לשוחח איתך, דוקטור נאיל אליאס. נאיל אליאס הוא מנהל בית החולים הצרפתי בנצרת, וחבר הוועדה המייעצת בנושא החברה הערבית לממוני הקורונה, פרופסור גמזו, שלום לך. בוקר טוב, שלום רב. ספר לנו קצת על התפתחות התחלואה במגזר הערבי, אם כי אני חייב לומר, ראינו לקיחת אחריות גדולה, גם של המנהיגים הפוליטיים, איימן עודה ואחרים, וגם של הרשויות המקומיות, כדי לנסות ולהשתלט על הדבר הזה. אבל מה ההבדל לדעתך במגזר הערבי? אני חושב שמה שקרה כרגע, ואנחנו כולנו עדים, אנחנו בשיא התפרצות, אולי, אני מקווה שלא יהיה יותר חמור מזה בחברה הערבית, וזה לא מהרגע להרגע. הכתובת הייתה תלויה לקיר לפני חודש, חודשיים, שהתחלנו לראות שבעצם חוסר היענות בחברה הערבית, וגם חוסר אכיפה בחברה הערבית, וגם חוסר התעניינות מה שקורה בחברה הערבית. כל הדברים האלה הביאו למה שאנחנו עושים עכשיו. וכל מה שאנחנו עכשיו עושים, כולל המשרדים, כולל התוכנית של גמזו, בעצם לחבות את הלהבות ולנסות לא ממש ממש לתקוף את הבעיה מהשורש שלה. מה ששונה בחברה הערבית בעצם, התרבות. יש תרבות של התקהלויות, יש תרבות של חיבוקים, יש תרבות של השתתפות בחתונות, חתונות מרובת משתתפים. וזה בעצם מאוד מאוד בעייתי, כי אנחנו יודעים, כי מה שגרם למספרים הגדלים, החיובים, אנחנו מדברים על יותר מ-25% חולים חדשים מאומתים מסך החולים מדי יום בחברה הערבית, וזה נתון מאוד משמעותי, וזה לא היה בגל הראשון. בגל הראשון היינו ממש, ישבנו בצד, היה ממש אחוזים בודדים. אז בעצם ההתנהלות והתרבות של החברה גרמה והביאה למספרים האלה. דבר נוסף הוא בעצם האדישות שנכנסה אצל החברה הערבית, כי הם בעצם לא חוו את מה שקרה בגל הראשון, ואמרו כלום, הנה, עבר גל ראשון, עבר לידינו, כלום לא היה, אפילו חולים קשים לא היה לנו, אפילו נפטרים לא היה לנו, אולי בודדים. אז נכנסו לשננות. כן. איך אפשר לפתור את זה? כלומר, יש דרך, כי אנחנו שואלים את זה גם על החברה החרדית, למשל, איך אפשר להסביר? האם כאשר יש עכשיו סגרים זה מתקבל בהבנה, או שכמו ששמענו למשל בעדכון של יעקב וידר מבני ברק, חבר מועצת העיר שם, שבעצם אין לתושבים אמון בסגר, וראש העיר אומר שאין לו מנדט. האם במגזר הערבי אתה מזהה שלראשי הרשויות יש יותר מנדט להפעיל את הסגר עכשיו? אני חושב שזה גם אינדיבידואלי, שמענו בחדשות, ואני לא רוצה לחזור איפה יש ראשי הערים שהם בעד, ראשי הערים שהם נגד, יש כאלה שפנו לערכאות משפטיות, נגד ההחלטות. אני חושב שהמספרים מדברים. וראשי הערים הם גם צריכים להיות מחוברים לשטח, לראות מה קורה. יש מספרים גדלים בכל עיר, ואין ספק שלרשות המקומית יש הרבה מה לתרום ויש הרבה מה לעשות. עכשיו, אם את שואלתי מה אפשר לעשות כרגע, יש תוכנית מוצעת על השולחן, יש תוכנית הרמזור, ובעצם נשארנו עם הכלי היחידי כרגע. איפה שיש אזורים של התפרצויות, צריך להתנהג כמו אזורים של התפרצויות. Okay. הערבית זה כן. התוכנית אומרת לעשות הגבלות, יש את ההגבלות
הקשות, ויש את ההגבלות הקצת יותר, קצת פחות קשות. אין ברירה. אם לא נטפל, וראינו שרפיק חלבי, ראש עיר דאלית אל כרמל, הודיע על ביטול חתונות, אז אולי לקחת דוגמה מזה, זה דבר טוב. רוצה להספיק איתך ממש בקצרה עוד עניין אחר שלא מאוד קשור, אבל הוא כן דבר שמטריד אתכם, וזה נושא המיגון של בית החולים לעומת בתי חולים אחרים. ספר לי על זה. כן, אני גם הייתי, התראיינתי בכנסת, בערוץ כנסת אצלכם, לפני איזושהי תקופה. היה דוח מבקר המדינה שהדגים ש... יותר מ-20% מאוכלוסיית מדינת ישראל היא נמצאת במקומות שהם לא ממוגנים, מה שנקרא מאזור הצפון עד 40 קילומטר. אנחנו במלחמת לבנון השנייה ספגנו טילים בעיר נצרת, נפלו טילים ממש ליד הבית חולים שלי ואנשים נהרגו. היום בבתי חולים בנצרת אין מיונים ממוגנים, ויש חובה על המדינה להתחיל לפעול בעניין הזה, כדי שנוכל להמשיך לטפל גם בעת נפילת טילים על העיר. אני רוצה מאוד להודות לך, דוקטור נאיל אליאס. שיהיה רק טוב, מה אני אגיד לך? תודה. תודה רבה. טוב, בואו נבדוק, אולי בהיסטוריה היה יותר נחמד היום לפני? הנה, ננסה, מה שלא נפסיד. אורייט, בואו נסתכל, בואו נקפוץ אחורה בזמן. שמעתי אגב שמצאו יקום מקביל שבו הזמן הולך לאחור. אולי אנחנו צריכים לחבור לשם. זה באמת, זה מחקר אמיתי. טוב, 1972, 6 בספטמבר. כן, האמת שזה לא היה יום טוב. לא, זה היה יום שחור. בואו נתחיל מכאן. אסון מינכן, טבח י' הספורטאים. 9 בני ערובה ישראלים במינכן נרצחו בקרב עם הצלפים הגרמניים. נהרגו גם 4 מחבלים. 3 מחבלים נתפסו פצועים, נהרג שוטר גרמני וטייס הליקופטר נפצע קשה בניסיון החילוץ שנעשה בשדה תעופה צבאי ליד מינכן. זה היה ניסיון חילוץ כושל, עד כה היו לנו 2 הרוגים, ואז לאחר מכן נהרגו 9, מכיוון שזיהו בני הערובה שמדובר בניסיון חילוץ, כשכולם היו למסוק, הם פשוט חיסלו אחד אחד, וזה באמת הטבח ששם בוצע. מעבר לכך, שימו לב לזה, הוועד האולימפי הבינלאומי דן באפשרות להפסיק את התחרויות. זה דיווח של ישראל רוזנבלט, שהיה אז שליח מעריב באולימפיאדה. הבוקר בשעה 10, הוועד האולימפי הבינלאומי אמור להתכנס לישיבה נוספת ולהחליט האם להמשיך עם המשחקים האולימפיים או להפסיקם. נשיא הוועדה המארגנת שם במינכן מסר שלאחר מותם של 11 הישראלים יהיה קשה להמליץ על המשך המשחקים. בסופו של דבר, המשחקים נמשכו, ואומנם עם טקסי זיכרון, ואגב, בכל אולימפיאדה, אחרי מאבק מאוד קשה, יש טקס זיכרון ל-11 הספורטאים, י' ספורטאים מינכן, שנטבחו. ועודד גרנות, כן, הוא היה כבר אז, ב-72, צעיר. אז הנה, סופר מעריב לעניינים ערביים הוא היה אז. כוננות בצבא הסורי מחשש לגמול ישראלי. הסורים התכוננו לכך שישראל תחליט לתקוף דווקא אותם בשל הטבח. יש לי תחושה שהיום אנחנו פועלים בסוריה בצורה הרבה יותר חופשית. אני מזכיר, מי שארגן את הטבח הוא ארגון ספטמבר השחור, והטבח הזה זכור ונצור בזיכרוננו תמיד. טוב, אלה אירועי היום הזה לפני באולימפיאדת מינכן. מינכן זה אומר, מה? כבר 48 שנים. וואו. אנחנו מסיימים כאן את בוקר טוב כנסת ועוברים להיום במשכן.